אני לפני שבועיים, שלושה שבועות, הייתי בחנות, וחנות של טמבור בפתח תקווה. אז בא לחנות, אומר לי, הרב, אתה יכול לשכנע אותו להצביע ש"ס? אמרתי לו, חצי דקה. אתה לא חושב שהגזמת? אמרתי לו, לא. בחור חילוני, בלי כיפה, אמר לי, כן, מה יש לך להגיד לי? אמרתי לו, תקשיב טוב. אתה נראה לי בחור נחמד. אתה אוהב את השם? אתה מכיר את השם? אמר לי, בטח. אתה אוהב את השם? אמר לי, בטח. אמרתי לו, אם היה לך עכשיו 100 מיליון שקל, היית מוכן לבנות מקווה? אמר לי, בטח. אמרתי לו, בבית כנסת? וואלק, בטח. וישיבה? בטח. אמרתי לו, גיא, אם היה לך 100 מיליון, כמה יכולת לבנות? הרי לא היית נותן את הכל. הלאה, היית נותן לו 10 מיליון, בנית מקווה, בנית ישיבה, והיית יושב בבית כמו טווס, תרנגול הודו, יש לי גם מקווה, גם ישיבה, אתה יודע מי אני, וואלה, אני בא לגן עדן, לא רואה אף אחד. אמרתי לו, נכון? אני נכון? אמרתי לו, תראה, גם אם יהיה לך 200 מיליון ו-300 מיליון, שזה לא נראה לי מה שהולך לקרות בזמן הקרוב, אתה לא תצליח לעשות מה שבפתק אחד אתה תעשה. שמת שש? אתה יודע כמה מקוואות נבנים בארץ? רבותיי, אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור. מרן הרב עובדיה, יום אחד, מרן הרב עובדיה התקשר לחבר כנסת מש"ס. הוא אומר לו, תקשיב טוב, אישה אחת פנתה אליי בחיפה שאין להם מקווה בבית שלהם. אתם שומעים? אין להם מקווה באזור שלהם. הוא אומר לו, ואתה גר בחיפה ואתה לא עושה כלום, אתה במפלגה של ש"ס? תגיע אליי מיד לירושלים. לא, הרב, 11 בלילה, מחיפה לירושלים, עכשיו אתה בא. אתם יודעים, הרב עובדיה אומר, עכשיו אתה בא, הרב סגר את הטלפון. הוא עלה לאוטו, כמו טאטה, הגיע לירושלים. יושב איתו הרב, שעה. בואי נה, כמה שעה? רק לסבור את זה, מתי אני אלך הביתה, מתי אני אשן? אומר לו הרב, תקשיב טוב, מחר בבוקר אתה מתחיל עם המקווה שם. אבל הוא בעצמו מספר את זה. אומר, חזרתי הביתה, אני לא יכול, נפלתי על המיטה, אני לא רואה בעיניים, באוויר נרדמתי. בבוקר קמתי, תקשיבו טוב, הלכתי להתפלל, עוד לא חזרתי מהתפילה, טלפון מצלצל. הרב עובדיה בקו. התחלת? הוא רק חנק, אין דיבורים. אומר, הוא צלצל אליי כל יום במשך שבוע. מה אתם חושבים? הוא אומר לי, באותו יום כבר התחילה הפעילות. הוא אומר, 4 חודשים מאז היה שם מקווה.